ובכן, אנחנו נמצאים ממש כמה ימים לפני סוף חודש אלול, וסוף חודש אלול מטבע הדברים זה הכנה לקראת ראש השנה. לגבי ראש השנה יש כמה וכמה דברים שמופיע בהלכה, המקור של זה הוא מופיע עוד בגמרא, שיש כמה וכמה דברים שעושים על מנת לבלבל את השטן. לבלבל את השטן, כן? יודעים שבראש השנה גם נקרא יום הדין. יום הדין מטבע הדברים, בכל בית משפט הגון, יש לך את הסנגור, את הקטגור, והנביא אומר לגבי השטן, והשטן עד על ימינו לשטנו, כבר הוא נמצא שם, אז אחת הסיבות, ככה מופיע בהלכה, שכשהבעל תקיעה, התוקע, מחזיק את השופר, הוא משתדל דווקא להחזיק אותו בצד ימין, כי השטן עומד על ימינו לשטנו. יש כמה דברים שלא עושים לבלבל אותו, לא מזכירים שהיום זה ראש חודש. ההלכה אומרת שמה, גם כן, לבלבל את השטן. יש לא מברכים את חודש תשרי, שבת הבאה זה השבת מברכים, שבת לפני כן, לא. למה לא מברכים? שלבלבל את השטן. זה נשמע נורא מוזר הדבר הזה. א', מה זה אותו שטן? זו שאלה ראשונה. לא יצא לאף אחד מאיתנו לפגוש אותו. ונקודה שנייה, ואולי אפילו חשובה יותר, מה בדיוק מבלבל אותו? או פרייר. לא הזכרת לו שהיום זה ראש חודש. מה, הוא לא יודע לפתוח את לוח שנה כמו שאני יודע לפתוח את לוח שנה? בשבת לא בירכת את החודש, שהוא לא יודע שזה עוד מעט ראש שנה. מה, הוא לא יודע מה הולך? השטן זה אחד מהחבר'ה, לפחות לפי התיאורים המקראיים, בטח המדרשיים, שיושב שם במטה, יושב שם בחבורה, זה מה שיעזור לבלבל אותו. באמת, איזה מין דבר זה. טוב, ובכן, יש שאלה כזאת, יש כמה וכמה דברים שמופיע בהלכה לקראת ראש השנה, שעושים אותם על מנת לבלבל את השטן. שאלה, מי זה השטן הזה? לא ברור לנו. ודבר שני, מה הוא פרייר? מה אתה מבלבל אותו? מה אתה משחק על המשחקים? והבאנו כמה דוגמאות, אם זה הסיפור הזה שלא תוקעים בשופר בערב ראש השנה, שיתבלבל, אם זה הסיפור הזה שלא מברכים את חודש תשרי, לבלבל את השטן, המון דברים לבלבל את השטן, מה הסיפור הזה? אז א', מי זה השטן, וב', למה אנחנו חושבים שנצליח לבלבל אותו? אני רוצה לגעת אבל בנקודה אחת, שאולי ממנה נצליח לענות על שאר השאלות. יש שאלה כזאת. שאלה היא, מדוע אנחנו משמיעים את כל השופר בתפילת מוסף? לכאורה צריך להשמיע את השופר בשחרית. למה? זריזים, מקדימים למצוות. אתה קם על הבוקר, תשמיע את השופר. לא, אתה מגיע לבית כנסת, פסוקי דזמרה, אז ישיר, נשמת כל חי, תפילת עמידה, חזרת השץ, פיוטים, קריאת התורה, הפטרה, ובסוף נזכרים גם להשמיע את כל השופר. למה לא משמיעים אותו על הבוקר? אחת הגרסאות בגמרא אומרת שהסיבה היא לבלבל את השטן. אז זה לבלבל את השטן. את השטן שהוא יחשוב עליי שוויתרנו, מה זה הבלבול הזה? אז ראיתי פעם הסבר מאוד מאוד יפה, ואני חושב שמההסבר הזה אפשר להסביר את שאר הדברים של בלבול השטן. למה אנחנו תוקעים בשופר במוסף, ולא בשחרית? זריזים, כמו שאמרנו, מקדימים למצוות. יש בזה שני תירוצים. תירוץ אחד, זה תירוץ שכתוב ברוב עם, הדרת מלך. בחצוצרות וכל שופר הריעו לפני המלך השם. המלך השם אנחנו הולכים להמליך אותו עם תקיעת שופר. עכשיו, אם היינו תוקעים בשופר ב10 דקות הראשונות של התפילה, אז זה לא נעים, היו אולי מניין וחצי. אבל כשאתה מחכה לסוף שחרית, וקריאת התורה, וההפטרה, סוף ההפטרה יש כבר קהל, אז ברוב עם הדרת מלך, אז פשוט על פי הפשט, בשביל להמליך את המלך, שאחד מהטעמים שתוקעים בשופר זה להמליך את המלך, פשוט ברור שיהיה יותר אנשים שימליכו את המלך, מתי? לפני מוסף מאשר ב10 דקות ראשונות של שחרית. לא כולם זכו להיות במקומות כאלה שאנשים עומדים להם ככה, יש כאלה כל אנשים שלא זכו לזה. כל פנים, אז זה סיבה אחת למה תוקעים בשופר אחרי קריאת התורה, כי אם אנחנו רוצים להמליך את המלך, ברוב עם הדרת מלך, באים יותר אנשים לפני מוסף מאשר באים בתחילת שחרית, זה העובדה. זה סיבה אחת. סיבה שנייה, מופיע קצת בגמרא, בגרסאות שונות זה מופיע יותר, כתוב
את השטן? מה מבלבל את השטן? אז ראיתי הסבר מאוד מאוד יפה. הייתה גזרה, זה גם כן מופיע בגמרא בחצי מילה וברש"י קצת יותר באריכות. הייתה גזרה לא לתקוע בשופר בראש השנה, גזרה של הרומאים. הרומאים גזרו. אז רש"י אומר, כי הם חשבו שזה קול של צליל כזה שיוצאים למלחמה, ככה רש"י מרמז על זה. נראה במקורות אחרים, שהיה לזה כל מיני סיבות אחרות, אבל על כל פנים שורה תחתונה, הייתה גזרה של מלכות רומא לא לתקוע בשופר בראש השנה. ככה הייתה הגזרה. עכשיו, ממי אנחנו הכי הרבה סבלנו? אין חדש תחת השמש, לא מהרומאים אלא מהשטינקרים המקומיים, מהמלשינים. הם היו שולחים מלשינים לבוא לבדוק שלא תוקעים בשופר. ושם זה לא היה, כן, חבר'ה פשוטים, אחד שתוקע בשופר, אחד היה מגיע השטינקר. בדרך כלל השטינקר היה מי? היה אחד מקומי שהכיר את הנהלים. ומסתבר, ככה נראה, שהמנהג המקורי אכן היה לתקוע בשחרית בבוקר, ככה היה המנהג המקורי. היה מגיע אותו מלשין, שעליו אחר כך תוקנה ברכה מיוחדת מאוד מה למלשינים על תקווה. מסתבר שלמלשינים לא אמרו בלשון יחיד אלא בלשון רבים, יש להם מקום לחשוב למה. והגיע אותו מלשין או אותם מלשינים, ידעו שבשחרית צריך לתקוע בשופר, ככה היה התקנה המקורית. היו מגיעים לבית כנסת ואין תקיעת שופר. טוב, אין תקיעת שופר לא בתפילת לחש ולא בתפילת עמידה ולא בתפילת חזרת השץ ולא בקריאת התורה ולא בהפטרה. מבחינתו גם הוא עייף, גם הוא קם היום מוקדם ואתמול היה לו סעודת חג, נכון? אז מה קורה? מחזירים את הספר תורה, המלשין הולך הביתה, שולפים את השופר ותוקעים בשופר. כלומר, התקנה המקורית הייתה שזה יהיה בשחרית. בגלל אותם מלשינים דחו את זה למתי? ללפני ותוך כדי מוסף. באה הגמרא ואומרת, זה לבלבל את השטן. הרי לכאורה, אם זה היה מלשינים כבר ברוך השם אין, לפחות לא בפורמט הזה, יש כל מיני פורמטים אחרים, אבל הפורמט הזה אין. נו, אז למה אנחנו לא עושים את זה היום? למה לא החזירו את זה לשחרית? לכאורה, הרבה יותר הגיוני לעשות את זה על הבוקר. אומרת הגמרא לבלבל את השטן. מה זה לבלבל את השטן? הרי מה התפקידו של השטן? מי זה אותו שטן? מגיע לך יום הדין, וביום הדין יש את אלה שבאים לומר את כל הזכויות של עם ישראל, ויש את כל אלה שבאים מה? לקטרג ולספר בדיוק את ההפך מהזכויות על עם ישראל. השטן זה בעצם המעשים הלא חיוביים של עם ישראל, שברגע של משפט, המעשים הלא חיוביים של עם ישראל באים לקטרג, להגיד תשמע, אנחנו רוצים שתהיה שנה טובה ושנה מוצלחת ושנה מלאה בכל מה שאנחנו רוצים, ועומד שם המעשים הלא טובים ואומרים תקשיב, לא ברור שמגיע להם כל כך. ואז פתאום נשמע קול השופר. מתי נשמע קול השופר? דווקא בתפילת מוסף. מה הרעיון שנשמע השופר דווקא לפני תפילת מוסף? באה הזכות של תקיעת שופר. והזכות של תקיעת שופר אומרת, עם ישראל כל כך הרבה שנים עברנו בקשיים, בגלויות, בגזרות, באינקוויזיציות, בשואות, ולמרות הכל ולמרות כל הגזרות שהיו, תמיד מצאנו פתרון איך לשמור תורה ומצוות. נכון, לא יכול לעשות את זה בשחרית, עשינו את זה במוסף. לא יכולנו קריאת התורה, עשינו הפטרה. כל כך הרבה רעיונות ופתרונות שהיו. אחד הדברים המדהימים שקורה, שימו לב, בתפילת מוסף של שבת, נכון? פתאום באמצע תפילת מוסף של שבת, בחזרת השץ פתאום אומרים שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, נכון? איפה זה הגיע שמע ישראל? למה באמצע? זה גם כן. היה גזירה לא להגיד שמע ישראל השם אלוקינו בקדושה. בקדישה, למה אומרים בקטע, למה פתאום אומרים שמע ישראל? למה שמע ישראל? הייתה גזירה לא להגיד שמע ישראל. אז השחילו את זה בתוך תפילת מוסף לאותם מלשינים שהלכו. עד שים לב, הן גאלתי אתכם אחית קרישית להיות לכם, אני השם אלוקיכם, נכון? אני השם אלוקיכם, זה הסוף של קריאת שמע. הכניסו בתוך תפילת מוסף, הכניסו גם את קריאת שמע. כל כך הרבה אירועים שהיו לעם ישראל, כל כך הרבה קשיים וניסיונות והתמודדויות, ותמיד עם ישראל מצא את הדרך, איך להיחלץ מזה. זה נקרא לבלבל את השטן. כי כל פעם שמגיע אותו קטרוג שאומר עם ישראל לא מגיע לו לקבל את השכר הטוב, עם ישראל לא יתנהג כמו שצריך, תמיד קם אותם זכויות של עם ישראל ומזכירים לאותו שטן, שזה אותו עם ישראל שאתה מנסה להגיד לו טוב עליו, יש לו תמיד את הנקודת זכות, את המאמצים, את הקשיים, ולמרות הכל עם ישראל עדיין שמר על תקיעת שופר, עם ישראל שמר על קריאת התורה, עם ישראל שמר על שמע ישראל, למרות כל הדברים האלה. זה מבלבל את השטן. למה זה מבלבל אותו? כי הוא אומר נכון, היה לו קשיים לעם ישראל והיה לו התמודדות, והוא תמיד מצא את הפתרון, ולכן ממשיכים לתקוע בשופר גם במוסף, כי לבלבל את השטן הכוונה היא שגם כשיש דברים לא חיוביים, תמיד המסירות נפש וההתמודדויות של עם ישראל הם אלה שמלמדים עם ישראל בדברים חיוביים. אז אם כן, עכשיו הבנו מי זה אותו שטן? אותו שטן זה המעשים שלנו, זה לא איזה דמות שחורה, זה המעשים שלנו. למה הוא בא לקטרג? כי מה לעשות, המעשים שלנו לפעמים לא משהו בשנה האחרונה. איך מבלבלים אותו? שמצליחים לעורר אצל הקדוש ברוך הוא
מסירות נפש של עם ישראל, את עבודת התשובה של עם ישראל, את ההתמודדויות של עם ישראל, אז אף אחד כבר לא יכול להתמודד נגד דבר כזה. ולכן תוקעים בשופר דווקא במוסף לבלבל את השטן, כי זה עצמו, המסירות נפש של עם ישראל, היא התוקף, היא העוצמה שעם ישראל מגיע איתו ליום הדין. ולכן זה גם מסביר גם את שאר הפעמים, שאר הדברים שמבלבלים. כל דבר שמבלבל את השטן, צריך לקצר, לכן אני לא אכנס לכל הפירוט, כל הדברים שמבלבלים את השטן הם דברים שבעצם גורמים לעם ישראל לעשות יותר תשובה. לדוגמה, זה שלא מקדשים את חודש תשרי, כי עם ישראל פתאום נכנס, רגע, חודש תשרי, רגע, הולך להיות ראש השנה, אז אולי נעשה תשובה. נו, זה מבלבל את השטן שעם ישראל עושה תשובה. למה לא תוקעים בשופר בערב ראש שנה לבלבל את השטן? מה מבלבל את השטן בזה שלא תוקעים בשופר בערב ראש שנה? כי עם ישראל אומר, רגע, מחר הולך להיות יום הדין, אולי נעשה תשובה יותר חזקה. זאת אומרת, כל פעם שדבר כזה גורם לעם ישראל איזושהי קווץ', איזשהו צביטונת בלב, ההרהורי תשובה, זה עצמו מבלבל אותו, כי הוא יודע שעם ישראל אין לו מה לקטרג נגד עם ישראל. אז מילא הכוח הזה של המסירות נפש, הכוח הזה של ההשקעה של עם ישראל, הכוח הזה שלא מוותרים, למרות הכל, ממשיכים ומתקדמים, וכל פעם מחפשים לעשות עוד איזה מצווה, ועוד איזה הידור מצווה, ועוד איזה דרך לשמור את המצוות, זה ודאי ימליץ טוב על עם ישראל, ימליץ טוב עלינו, שנזכה לכתיבה וחתימה טובה, לשנה טובה ומתוקה.